החברות הזדחויות האלה שכרגע אני איתן, לפעמים הן ממש אחלה וזה, אבל לפעמים הן פשוט בלתי נסבלות, אבל ממש בלתי נסבלות. בקיצור, אני בדילמה, מה לעשות? בבקשה תציעו לי, בלב. יואב המלך, שלא כדאי לכם להתעסק את... היום ראיתי את הסרט הטיטניק, הסרט הזה כל כך יפה, זה פעם שנייה שאני רואה אותו, ואני תמיד בוכה בסוף, איך שג'ק נקבע מהמים הקרים, ואיך שרוסי כל כך אהבה אותו, למרות כל המכשולים, לא ויתרה לו, ויפתה אותו בסוף, וכסה מרקש. סבבה, מי שלא סבבה לו, שיחזור אליי. תגידי, את משוגעת, את גם רוצה להיות שם מרומה על הבמה כשגבר מכניס את האצבעות שלו לפות שלך? אז בואי כבר! צעקה אלונה. אני לומדת עכשיו לבגרות בהיסטוריה, והיה לי מאוד קשה להתרכז בחומר. החלטתי להיכנס לאווירה ופתחתי יוטיוב כדי לחפש קטעים של היטלר. מצאתי קטע שלו נואם וצפיתי בו, והוא כל כך הפחיד אותי, והוא היה כל כך תוחה ומזעזע, ופשוט, פשוט התחלתי לבכות. הוא נשק לי את הציצי, אחר כך ירד למעלה ומצס לי. שוקולד, כל מי שאהב שוקולד שילחץ לייק.